הגעת מהר. אתה קרוב. הכל בסדר? ככה. רוצה להיכנס או שאתה מעדיף לעמוד בחוץ? אין לך לימודים? יש לי שיעור חופשי. איפה אתה שירת? אני התחלתי את השירות בשלדג, אבל נפצעתי במסלול והעיפו אותי קיבינימט לאפסנאות. סיימתי את השירות בתור אפסנאי. אתה אפסנאי? כן, תכלס ממש נהניתי מזה. היה לי מלא זמן לקרוא ספרים. תומך. תשמע, אולי אמא שלך צודקת. בסוף כל החננות האלה מ-8200 עושים מלא כסף באזרחות. מה, איך היד? יותר טוב? כן.